חולון, ערב טוב קהל קדוש, מוצאי שבת קודש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קהל יקר, ברשות רב בית הכנסת, הרב יצחק עזרא שליטה, שדרש פה דרשה מתוקה מדבש, וכיבד אותי לבוא ולדבר כאן, ברשות רבי יגאל המתוק והיקר, שתמיד תמיד דואג להביא אותנו לפה, לסודאי, פה ברוטשילד 12 בחולון, ויש פה עוד כמה צדיקים שתמיד מביאים אותנו לכאן. כמה כיף להיות כאן בשיעור אחרון שלי, לפני פורים, שיעור אחרון שהוא מצולם, שיעור שהוא בעצם שיעור מלא בסודות, מלא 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 בישועות, מלא בכוחות אדירים, על חג הפורים. את השיעור הזה רבי יגאל האהוב שלי, אני דרשתי באשדוד דומה לו, ולאחר התגובות שקיבלתי שם, אמרתי לעצמי, צריך להמשיך אותו ולדרוש אותו, גם בעיר חולון, פה מול הקהל הקדוש שנמצא כאן. אני רק רוצה להכין אתכם הכנה קטנה לפני השיעור, כדי שתדעו משהו. זה שיעור שמסוגו, באמת באמת באמת, אני אומר לכם קודם כל, זה לא שלי ולא ממני. שתיים, זה שיעור שמסוגו, זה צריך הרבה הרבה זכויות, הרבה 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 זכויות לשמוע אותו. כל אחד שנמצא כאן זה זכות גדולה, גם בשבילו, גם בשבילי. אבל זה זכות ענקית למי שהולך לשמוע את השיעור הזה. כי מי שלא רק ישמע, גם יקשיב ויקיים, הוא יגלה בשיעור הזה סודות שאני לא בטוח ואני בספק אם רובנו פה ידע את הסודות האלה. ואני לא אומר את זה חס ושלום מאיזה מקום של גבוה. אני אומר את זה ממקום שהשיעור הזה הוא כולו סוד אחד גדול. סוד אחד ענק. ומי שאמר את זה לפניי 200 שנה אחורה היה רבי יצחק אייזיק מקומרנה. הוא אמר, קיבלתי מרבותיי סוד חג הפורים. סוד עצום, גנוז ונורא. הוא אומר, ונכשלתי ברכילות. הוא אומר, הלכתי רכיל. אומר, אני אחרי שהרבותיי גילו לי מה זה פורים, הבנתי מה זה פורים, התחלתי ללכת להלשין על מה שגילו לי. סיפרתי לכולם על הסודות האלה. אומר, ומצאתי שהולך רכיל בישראל אני. ומוצא טוב אני שכל מי שישמע את הסודות האלה, ילך רכיל גם הוא בישראל. כי יכולים הסודות האלה לפתור לאנשים את כל מה שהיה סגור להם, את כל מה שלא הצליח להם, את כל מה שהיה קצת תקוע להם, או לא טוב להם, או לא בריא להם, או לא מסתדר להם. כי מה שמסוגל פורים, לא מסוגלים אפילו הצדיקים. שהצדיקים, כתוב, צדיק גוזר, שמקיים. פורים הזה אנחנו נגלה, שמה שמסוגל פורים, לא מסוגל שום צדיק, שום חג, שום דבר. אז אם אתם מוכנים אחרי הקדמה הזאת, בעזרת השם, נעשה בשיעור הזה ונצליח. רק לתת לכם הקדמה קטנה, הבבא סאלי, היו לו הרבה תלמידים. אחד מהתלמידים שלו היה רבי יחיא סנאור. הוא היה קודש קודשים. הם היו במרוקו, לומדים ביחד תורה, השתבח שמו לעד. הבבא סאלי היה קדוש, לא צריך פה, יש איזה רב בישראל, לא יודע אם הוא רב, לא, שהוא ערב רב, שאמר שמה שמספרים על הבבא סאלי, חצי מהם בכלל לא נכון, השם ירחם לשמוע דברים כאלה, אחר כך שואלים למה, לא משנה, לא רוצה להיכנס לזה, לא בשיעור הזה. המלאקים, אבל בסדר, לא לומדים. כמה מכות מקבלים, לא לומדים. בבא סאלי זה הקודש קודשים. כל מה שמספרים בבא סאלי, באמונה תמימה אני מאמין. קודש קודשים. רבי יחיא סנאור מגלה, שנאור מגלה, שבמרוקו הוא בא לטבול במקווה, כבוד הרב, הרב עזרא. הוא בא לטבול במקווה, ואיכשהו נכנס למקווה, מלא צפרדעים יצאו מהמקווה. אמר לו רבי יחיא, אמר לו רבנו, איך נטבול וצפרדעים שורצים כאן? אמר לו, מה אתה דואג יבו, מה אתה דואג יבני, מה אתה דואג? איך שניכנס הצפרדעים יצאו? מה אתה דואג? אמר לו, ואומר לו שנצא, אולי יחזרו, אבל שניכנס הם יצאו. ככה היה, הכניס את הרגל, כל הצפרדעים יצאו. ובבא סאלי תובל, רבי יחיא תובל, איך שהם יצאו מהמקווה, כל הצפרדעים נכנסו. אמר לו, רבנו, קדוש אתה. אמר לו, קדוש השם. נכנסו לבית,
מישהו בא לרבי יחי, אמר לו, רבנו, אתה והבבא סאלי ככה קרובים, כפרה עליך, תעזור לי, אני כבר שנים, אני שנים חסוך ילדים. אני שנים בלי ילדים. שנים בלי ילדים. אמר לו, בוא ניכנס לבבא סאלי, מה הבבא סאלי יגיד, זה קודש קודשים. נכנס אליו אותו אברהם, קראו אותו אברהם, אמר לו, בבא סאלי, הסתכל עליו, עצם עיניי, אמר לו, תקשיב, אתה יודע שיש ארבע יסודות בעולם. ביסודות של העולם, יש כנגד כל יסוד, אש, רוח, מים ואפר, יש כנגדם ארבע, השתבח שמו לעד עולמות. אמר לו, רבנו, מה אומר? אומר לו, יש כנגד כל יסוד, יש אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, עולמות. אמר לו, ואתה בשם שלך אברהם, ובך חסר מעולם היצירה. לכן אני נותן לך מהשם שלי, רבי ישראל, אני ישראל, נותן לך, אני מהשם שלי את היוד. והיהוד הזאת תזכה אותך להיות עם ילדים בעזרת השם. הוא שמח, התחיל לבכות, סגר את העיניים שוב הבסלי, הסתכל עליו, אמר לו, מכילה כבודו, היוד שלי לא תעזור לך, רבי יחיה, גם לך יש יחיה, יש לא יוד אחת. תן לו מהיוד שלך, תוסיף לו לעולם היצירה. ויזכה הוא לבנים. אמר רבי יחיה, ברדה, אני מסכים, מה זה, אדם חסוך בנים, לא נעזור לו, בדיוק נעזור לו. נתן לו את היוד, עצם את העיניים, אמר לו, ברוך תהיה, שחרר אותו והלך. איך שיצא אותו אברהם עם שתי היהודים שנתנו לו מעולם היצירה, אמר בבא סאלי לרבי יחיא, עם כל מה שעשינו כאן ונתנו לו, זה נולד עקר, אשתו עקרה, לא יהיו לו בנים. זה יש עליו גזרה משמיים, יהיה חסוך בנים. התחילו לפקוד שניהם, סגר את העיניים, פתח את העיניים זהו, אמר לו, אבל! עם פורים הקרוב, עם בפורים הקרוב הזה, הוא יעשה את כל מה שצריך לעשות בחג הזה. דע לך שמה שפורים מסוגל, אף צדיק לא מסוגל. כי בפורים כל אחד יכול בדרגה של צדיק עוזר, השם מקיים. אז אנחנו היום הולכים לשיעור שכל אחד פה בעם ישראל יכול לזכות לדרגה רבי יגאל האהוב שלי, לדרגה של צדיק. אם אנחנו נגלה היום ביחד ונגלה ביחד את הסוד של חג הפורים מרגע, אני מדבר על הרגע של מחר, כן? מחר, זאת אומרת, למי שצופה בשיעור הזה בבית, יום ראשון לשנה הזאת, תשפ"ג, אנחנו מדברים על יום ראשון בערב. זאת אומרת, יום ראשון בערב, זה אומר שאנחנו רגע לפני תענית אסתר יום שני בבוקר, זה אומר שיום ראשון בערב, מי שכבר יתחיל להכין את עצמו יום ראשון בערב למה שאני אומר, לא אני אומר, מה שאני מביא ממה שכתוב ראיתי ושמעתי, כי שום דבר פה לא משלי, כל התורה לא שלי, אין זכויות יוצרים על התורה, שאני רואה ספר או איזה רב, ספר תורני, שכתוב עליו זכויות יוצרים, אני סוגר את הספר. על התורה אין זכויות יוצרים בכלל. התורה היא של כולם. לכן מי שיקח את השיעור הזה ויכתוב לעצמו דברים, א', ב', ג', ד', אני מבטיח לכם הבטחה, לא סתם אני מבטיח לכם הבטחה. יש את הרב כאן, זה היה אחד הקדושים בירושלים, הדוד שלו היה רבי אהרון רטה, שומר אמונים. הוא קרא לו, אמר לו, בוא צדיק שלי, בוא אליי חג פורים. אמר לו, אני רוצה חג הפורים, תעשה אצלי סעודה. יש עניין גדול, לבוא לעשות סעודה אצל רבנים, יש עניין גדול. אמר לו, תראה, אני ורעייתי נעשה סעודה ביחד. הרב, אני, לא נעים לי לבוא. אמר לו, מכילה, אין לו נעים, אני מצווה עליך לבוא אצלי בסעודה. אני הולך לתת לך ברכה מיוחדת. אמר לו, הרב, מברך אותי כל יום. אמר לו, כל יום זה לא כמו ברכה של פורים. שתו, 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 שתו. וידוע שאדם חייב עד אלו ידע, חייב בבשר ויין. דרך אגב, איפה חייב בשר ויין? מה אנחנו אומרים בפורים? ארור, אמן, נכון? ומי ברוך? מרדכי. ברוך מרדכי בגימטריה, כמה זה? ברוך מרדכי. כמה זה בגימטריה? 228. ברוך מרדכי? ברוך. 86. ומרדכי?
כמה זה ברוך מרדכי בגימטריה? ביחד, ביחד? 502, אמת לאמיתה. כמה זה ארור אמן בגימטריה? 502. כמה זה בשר בגימטריה? 502. לכן, אנחנו תכף נלמד את זה בפנים, שבשר, ביום הזה, חובה לאכול בשר. כן? אפילו עונן ביום הפורים, עונן, אוכל פטור, אוכל בשר. אוכל בשר ביום הפורים. טוב. אמר לו, תבוא אצלי, תאכל אצלי בשר ויין. הרב אהרון רטי ידע את הסודות האלה. אם אני רונן הקטן יודע, הרב אהרון רטי היה בקי בזה. סוף הסעודה אמר לו, אתה חסוך בנים 30 שנה. הנה ובפורים הזה, בזכות כל הכוונות שעשיתי, וכל התארה והקדושה והצניעות, וזה שעשינו וקיימנו וקראנו את המגילה, וקראנו אותה אתמול, וקראנו אותה היום, ונקרא... אמר לו, בזכות כל זה אני מברך אותך, שעוד השנה יהיו לך ילדים צדיקים. אחרי 30 שנות עקרות, זכה הרב כאן, שנולדו לו שתי תאומות, שתי בנות. מה מסוגל פורים? איך אומרת הגמרא, לא יבקש אדם ניסים, שמא לא ירדו לו מזכויותיו. גמרא בשבת אומרת, מי שמבקש ניסים, יורדים לו ניסים מהזכויות שלו. אבל מי שמבקש ניסים ביום הפורים, בגדר חובה לבקש ניסים. פורים חייב לבקש ניסים. למה? על הניסים ועל הנפלאות. אדם בפורים פספס ולא אמר על הניסים ועל הנפלאות, חוזר או לא חוזר? מרן הבית יוסף כותב, לא חוזר, רק מה, הרחמן הוא, ברחמן יגיד, הרחמן יעשה עלינו, יביא עלינו ניסים. יגיד ניסים. למה? כי בפורים מותר לבקש נס. בסדר צדיקים? הלאה, אחרי בעזרת השם ההקדמה הזאת וקצת מה שדיברנו, אני נראה לי אחרי מה שנדבר פה, לא נראה לי שיהיה אחד פה, שהפורים הזה לא ייקח אותו ברצינות, לא נראה לי שמישהו פה ירצה לישון בפורים. אז בעזרת השם תהיו מוכנים, תשנו טוב, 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 תשנו. תכינו את עצמכם טוב, טוב, לחג הגדול והנורא הזה. אומרת הגמרא במגילה, דף ד' עמוד א', אמר רבי יהושע בן לוי, גם נשים חייבות בקריאת מגילה, שאף הן היו באותו הנס. המן שגזר גזרה על הגברים ועל הנשים, גזר על הנשים, ובעיקר על הנשים, אומר התוספות, מביא התוספות בשם הרשב"ם, אומר שכתוב שאף, מה זה שאף? גם הנשים, זאת אומרת שעיקר כל עניין הפורים הוא על הנשים. למה? שעיקר הנס היה על ידי אישה, ושמה אסתר המלכה. ולמה על ידי אישה היה נס פורים? כי כל הכוח שיש בעולם, נשים כוחן גדול משל כולן. לכן בעם היהודי, בא לי איזה מישהו ואמר לי, אני רוצה להגיד לך שאני מרגיש יהודי. עכשיו, הייתי בניו יורק, ובא לי איזה אחד ציציות ככה בחוץ, כיפה על הראש, בא, שומר שבת, בא אליי ואומר לי, תשמע, בנצ'וק, אומר לי, אני ממש מרגיש יהודי. אני יודע שאני יהודי, אני מרגיש יהודי, אני אוהב אותך מאוד. אמרתי לו, גם אני אוהב אותך, צדיק, מה זה מרגיש יהודי? אומר לו, תשמע, אני אמא שלי גויה, נוצריה, באמת, אבל אבא שלי יהודי. אמרתי לו, קודם כל אני שמח שאתה מרגיש יהודי, צדיק שלי. אבל אתה יודע, גם אני, יש לי בחשבון מינוס קטן, ואני יכול להגיד לך, אני מרגיש עשיר. מה זה אומר, שאני עשיר? לא, אני עשיר בדברים אחרים. אבל יש תבח שמולד, אתה לא יכול להגיד אני מרגיש. מה זה אני מרגיש? אדם יש לו מינוס 7 שקל. הוא יכול להגיד, אני מרגיש שיש לי פלוס 70. אשריך על האמונה שלך. אבל אין לך פלוס 70, אתה במינוס 7 שקל, עובדתית. אני אמרתי לו, תקשיב, אל תיפגע. זה שאת לא התחיל להסביר לי, יש לי חנוכיה בבית, אנחנו שומרים חנוכה, סופגניות. אמרתי לו, אשריך כפרה, כל מה שאתה אומר לי חנוכה, סופגניות, אוזני המן, זה משמין. אבל זה לא אומר שעכשיו אתה יהודי. התחלתי להסביר לו בסוגיה, אמרתי לו, אנחנו הולכים הכל לפי האישה הצדיק שלי. אנחנו ההלכה היהודית, אנחנו הולכים הכל לפי האישה. אבא שלך היה חס ושלום, לא אבא שלך. אבא של מישהו אחר היה בן דוד של היטלר. אשתו יהודיה, ילד יהודי כפרה עליך. זה, מה לעשות? הסברתי לו מה לעשות, שלחתי לאן שלחתי, שיעשה מה שצריך לעשות.
למה? הכוח שלנו בא, הכוח הגדול ביותר בעולם, זה כוח הנשים. נשים, מה, אישה, בחוכמה בנתה ביתה, אישה, הכל תלוי באישה. כל העולם הזה, הכל תלוי בנשים. כל המלחמות, אי פעם של הגויים, תדעו לכם, יש סרטים, טרויה, גלדיאטור, כל הסרטים שאתם תראו של הגויים, כל המלחמות של הגויים, ככה כתוב, כל המלחמות של הגויים בגלל נשים. יש איזה סרט, הוא אמר לו לאח שלו, אל תיגע בה, אם תיגע בה נכנס למלחמת, לקח את הזה, ושני אחים, לא זוכר מה הסרט הזה היה, גם של מי שבקיא פה בסינמה סיטי, כל המלחמות של הגויים בגלל נשים. לכן צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד, אומר המרן בית יוסף, ייזהר מאוד מאוד בנשים. גם בעניין של הכוח של אישה, כוח של אישה הוא כוח גדול. לכן, עיקר הנס, ככה כותב רבי משה קורדברו הרמק, אומר, למה מגילת אסתר נקראת על שמה של אסתר? ולמה אישה חייבת בקריאת המגילה? כל אישה שיושבת כאן חייבת בקריאת מגילה, כל אישה יהודיה חייבת בקריאת מגילה. למה? כי כוחה של אסתר הוא כוח גדול משכל כוח שהיה אי פעם בעולם. שאמרה אסתר את המילה ועוד מילה הוסיפה, אותה מילה פעמיים אמרה, ועל השתי מילים האלה זכתה אסתר להיות קודש הקודשים של הקדוש ברוך הוא. שניים גאלו את עם ישראל, קודש הקודשים, הענב מכל האדם, איש האלוקים משה רבנו ואסתר המלכה. שניים גאלו את ישראל, משה הוציאנו מארץ מצרים ואסתר הוציאנו מיד אמן ואחשוורוש. לכן אומרים, לא בכדי, סמוך חג זה לחג זה. פורים בא חודש לפני פסח. פורים זה חג של מסירות נפש, תשובה ואחדות. אם אתה מקיים את המסירות נפש, תשובה ואחדות, מיד מה אתה מקבל? חג הגאולה. לכן אומר הרב, אומר שמסרה נפש על ישראל, על כן הכל על שמה, והכל היא שאמרה כאשר עבדתי, עבדתי. מה הכוונה? אני מוכנה למות על עם ישראל. אני מוכנה למות למען העם שלי. אני מוכנה לעשות הכל למען העם שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, את מוכנה לעשות למען העם שלי הכל, למען הילדים שלי הכל. על המילה הזאת, כאשר עבדתי, עבדתי, אני מוכנה שיהרגו אותי, אני מוכנה למות למענך, אני חיה וימות למענך. אחד כזה שמוכן למות ולחיות למען התורה, בין זה אחותך, בין זה אחיך, בין זה הרב שלך, בין זה לא יודע מי, בין זה אסתר המלכה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שיהיה כאן, על שמך יהיה. לכן זכתה שנקראת על שמה המגילה. טוב, את זה הבנו כולם, שגם אישה צריכה בקריאת מגילה. את זה הבנו כולם, למה מגילה על שמה. עכשיו יש לי שאלה אחרת. מה קרה שכזו גזרה נגזרה על עם ישראל, עם שלם? מה כתוב? מה כתוב בגמרא? שנהנו מסעודתו של אותו רשע. ואני שואל, לא אני שואל, בואו תשמעו מי שואל. בספר דברי אסתר על המגילה דף א' עמודה ב', אומר רבי אריה לייב, וגם הבני שכר מביא בשם ספר משנת חסידים שמביא בשם הארי הקדוש. הוא שואל שאלה, על מה הגזרה שנגזרה ככה? מה אתה גוזר על עם? הרי הכל של הקדוש ברוך הוא. אין אדם נוקף אצבעו, מה אתה אם לא גזרו? מה קרה? מה, בגלל סעודה? מה קרה? מה, בגלל אירוע מעורב? עד כדי כך? זה כזה חמור אצל השם? קודם כל כן. הרי מי שיקרא לעומק במגילת אסתר, יראה בעומקים בעומקים, הרי מגילת אסתר היא המגילה ש כל המגילה, כל הסודות נמצאים בגלוי. למשל התורה לא. התורה לא. כל התורה שיש לנו היום, תנ"ך, תורה, נביאים, כתובים, כל התורות, כל הספרים שיש לנו, זה הכל על 1 חלקי 60. כל התורה. מה שהיום אתה לומד זה 1 חלקי 60. זה כמו ששינה, אתה מתעורר, אבל זה 1 חלקי 60 מיטה. מיטה אתה לא מתעורר. שתבין באיזה סדר גודל. התורה זה 1 חלקי 60. אתה, למה? כי המוח לא יכול להבין מה יש בתורה. למרות שיש הרבה סודות והרבה פירושים והרבה וואו, שאתה,
האמת זה פי 60 יותר עמוק ויותר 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 מה שאתה קורא. ההבדל בין תורה למגילת אסתר, בתורה זה 1 חלקי 60. המגילת אסתר זה כולה בה. כל המגילה כמו שהיא זה הכל בה. אין סודות. אין 1 חלקי. הכל בפנים. לכן מה כתוב? מבטלים תלמוד תורה בשביל קריאת מגילה. למה? כי המגילה היא יותר מהתורה. פה יש הכל. הכוח של המגילה יותר מה... תכף נעבור על זה. תכף נעבור על זה. בואו תקשיבו. אז על מה הגזרה שנגזרה? על שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אז מה, בגלל זה להשמיד את כל עם ישראל? בואו תקשיבו סוד. שלא ידענו אותו. עם ישראל בא לסעודה של מי? מי עשה סעודה? אחשוורוש. אחשוורוש, אומרת התורה, זה גימטריה זוהמת הנחש. מי לקח לסעודה את אדם הראשון למקום שאסור לו לגעת בו? הנחש. מה אמר? בוא יש עץ, לא טעמת מנה אם תטעם ממנו, איזה טעמים יש שם. אבל כל העולם שלך, אתה יכול לאכול בכל מה שאתה רוצה שלך, זה לא. זה אמר השם, אסור. לקחה אותו, הרימה אותו לעץ, טעם מן העץ. אומרת הגמרא, מה קרה לאדם באותו רגע? יצא מגן עדן. הפך לו הקדוש ברוך הוא מבגדי כותנות אור, אור עם א', היה לו בגדים של כותנות אור. הפך להיות בגדים כותנות אור עם עין. אומר בשם הארי הקדוש, אומר רבני ישכר, כמו שמביא גם רבי אריה לב, אומר ברגע שעם ישראל אכלו בסעודה של אחשוורוש, הם עוררו את הדין של סעודתו של המן הרשע, של אדם הראשון של נפל בחטא הנחש. ברגע, תבינו, ברגע שעם ישראל יושב במקום של עירוב, כן? ברגע שעם ישראל הולך למקום מעורב, ברגע שעם ישראל יושב במקום שהשם בוכה, ברגע שעם ישראל יושב אצל סעודה של אחשוורוש, הוא מעורר עליו דין חמור כדינו של אדם הראשון לפני החטא. ברגע שאתה נכנס לשם, אתה כבר עברת את החטא. לכן אומר הארי הקדוש, אומר ודע לך שכל החטא שכתוב עליו בגמרא שנהנו מסעודתו של אותו רשע, זה שבסעודה הזאת העירו ועוררו את חטאו של אדם הראשון שאכל מעץ הדעת. ולכן מה הוא הביא לעולם? מה אדם הביא לעולם אחרי שחטא מעץ הדעת? מוות, אייל. עד שהוא לא טעם מעץ הדעת, הבטיח לו השם נצח. ברגע שהוא טעם מעץ הדעת, הקדוש ברוך הוא קילל אותו. זהו, אתה לא תראה לנצח. לכן שעם ישראל הלכו לסעודה של אחשוורוש, התקללו בזה שעכשיו יבוא עליהם המיטה. מפה אתה לומד שהסיבה שנגזרה עליהם מיטה זה כמו הסיבה שנגזרה על אדם הראשון. כי חטא בעץ הדעת. הלך למקום שלא היה צריך ללכת. זה לא שלך. זה לא קדוש לך. זה מעורב. זה שם יפתח לך הדעת. שם תראה דברים. שם תבין דברים שלא ידעת לפני. איפה שישבת והיית, היה לך הכל. היה לך יישוב הדעת. היה לך קדושה. היה לך טהרה. היית בגן עדן. יש מנהג, אני לא יודע מאיפה מביאים אותו. הולכים, שמים הזמנה לחתונה בקבר של אבא, סבא, אמא, דודה. אנשים הולכים, שמים הזמנה בקבר. מנהג של אנשים. רבותיי, זוהר הקדוש מביא שלא יכולה לרדת נשמת ארבע דורות אחורה. זאת אומרת, אבא, סבא, סבא, רבא. לא יכולה לרדת לחופה של האדם אם החופה הזאת לא כדת משה וישראל. תביא 1,000 הזמנות. אם החופה לא כדת משה וישראל, חס ושלום, יותר מזה אני אומר לכם. נראה אם נספיק ככה בפנים, אני מביא לכם, אבל נראה אם ניכנס בפנים. דווקא הקדמה, יושב פה בחור בשם אייל, בשיעור באשדוד, הקדשתי את השיעור הזה לאיילוש, וגם פה בהקדמה אייל פספס את העיקר שבעיקר שקשור אליו. אבל הוא יראה את זה בבית, בשידור חוזר בעזרת השם. העיקר שבעיקר שקשור אליו. אייל אהוב שלי, הוא איש אהוב. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו, שהפורים הזה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותו הפורים הזה, שיתבשר בעזרת השם, שאשתו בהיריון, אמן. אהוב שלי, איזה הקדמה פספסת. איזה הקדמה פספסת. אבל סדר, סדר. אתה תראה את זה בבית.
מה אמרנו בהקדמה? מה אמרנו בהקדמה? הבאנו שתי סיפורים. שבבא סאלי, מה אמר לרבי יחיא סנאור? מה אמר לו על אותו אחד שלא יכול להביא ילדים 20 שנה? מה אמר לו? הבאנו לו את היוד ואת היוד, לא יכול להביא ילדים. אמר לו, אבל פורים הזה מה שמסוגל, גם צדיקים לא מסוגלים. מה אמרנו על הרב כאן ועל הרב רבי אהרון רטה, שמה אמר לו? 30 שנה היה חסוך ילדים. מה אמר לו? בוא אצלי בפורים, ואני בפורים הזה אברך אותך ברכה. ומה אמר לו? אחרי הברכה הזאת בפורים, שפורים לא דומה לשום חג אחר, לשום ברכה של אף צדיק, אמר לו, יהיה לך ילדים, תוך כמה, 10 חודשים, נולדו לו שתי תאומות בעזרת השם. בעזרת השם. לכן יש לדעת, אדם לא צריך להביא הזמנה לסבתא וסבא, צריך לבקש בפה, שכל אבותיי, סבותיי וסבתותיי, עד כל הדורות יבואו לחופה שלי. אבל הם לא יכולים להיכנס, למה? אם החופה בעירוב, אי אפשר להיכנס. יותר מזה, אני אראה לכם בפנים יותר מאוחר, עוד מעט, שאם חס ושלום, כל מי שנמצא בחופה קדוש, אבל הצלם, חלל שבת, הנשמות לא יכולים לא להיכנס, לא יכולים לרדת מלמעלה, לא מורשות לרדת. למה? כי החופה, הארבע שמחזיקים, הארבע, זה נקרא מקום החופה, זה מקום הקידושין. החתונה זה לא חופה וקידושין. חופה זה מסיבה, זה, סליחה, החתונה, מה שעושים שם החיקודים והאוכל, זה אירוע, זה הסעודה. מדברים על החופה עצמה, על מקום החופה, איפה שמעל יש לנו... בחופה הזאת זה מקום הקידושין, זה נקרא מקום הקידושין. בחופה הזאת לא יכולים לרדת הנשמות מארבע דורות, אם יש אפילו בתוך חופה אדם חלל שבת. למה? כי הם יורדים מעולם גבוה, מעולם של אמת. הרי אנחנו יודעים יש כלל, מעלים בקודש ולא מורידים בקודש. הם באים מעולם של אמת, מעולם גבוה, מעולם הנשמות, מעולם התארה, מעולם של גן עדן. כן, אם הם נמצאים לא בגן עדן, אז לא יכולים לצאת גן, בגיהנום לא יוצאים. רק מגן עדן. ואם הם בגן עדן, איך ירדו למקום שהוא גיהנום? מקום שהוא בעירוב הוא גיהנום אחד גדול. אסור לקבור גבר ואישה אחד עד השני, אם הם לא קשורים אחד בשני. אח ואחות, תראו את ההלכה. גבר ואישה, אבל חס שלום, בבית תלמין איך זה מחולק? גבר קבור ליד גבר, ואז אשתו, או חלילה לא עלינו, לא עלינו, אמא שלו, בת שלו. ואז לידה קבורה אישה. אי אפשר לקבור גבר ואישה זרים, אסור. אפילו במיטה שלהם. בסדר, לא משנה, קצת נכנס של דברים קצת עמוקים, ואני רוצה להתמקד בשיעור שלי. כן, צדיק. מה? איזה שאלה מתוק אתה. איזה שאלה. קודם כל, אדם וחווה זה שני אנשים ראשונים בעולם, שמהם יוצא כל העולם. אחרי זה בא כל העניין של העברי ואז של היהודי. אבל אדם וחווה, כן, הם הנשמות הקדושות של, של, של שהקדוש ברוך הוא ברא. אנחנו ניצוצות אדם הראשון. או, שאלת שאלה שגם קשורה לשיעור. למה בהקדמה אמרתי שפורים הוא הכי גבוה? כי בפורים, תכף אני אראה לך, אני אוכיח לך, לא סתם הקדמתי מה שהקדמתי בכוונה. בפורים, אתה, אני, כולנו פה, בדרגה של אדם הראשון קודם לפני החטא. תכף אני אראה לך. תכף אני מראה לך שאתה אדם הראשון. לכן אדם הראשון כל מה שביקש קיבל או לא? תכף אני אראה לך באיזה דרגה אתה בפורים, שרק ביום הזה אתה בדרגה הזאת. בסדר צדיק שלי? תכף תקשיב. אומר, לכן נגזרה על ישראל מיטה וכליה, כי נהנו מסעודתו של רשע, שהחשברוש גימטריה זועמת הנחש. הסעודה שעשה החשברוש והפיל שם את ישראל, לאן הוא הפיל אותם? לזנות. מה הוא רצה שהם יבואו? בואו, הכל בדץ. בואו, הכל שחיטה חבורה. אבל מה הכניס להם שם? מראות של הרהורי זנות. היום למה יש את המלחמה הזאת של רבנים שבאמת אנשים של אמת? שנלחמים על אל תלך לאירוע מעורב. למה? אתה הולך לשם, אתה לשורף את העיניים. אני הייתי עכשיו באירוע מעורב. לא, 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 לא הייתה לי ברירה, אני צריך לבית המשפחה, ומשפחה באמת מכובדת, הם לא אשמים. משפחה של חרדים, משפחה של ירי שמיים. וביקשו גם בהזמנה לבוא בלבוש צנוע בלבד. אתה נכנס לחופה, השם ירחם, אתה לא יכול להביט ימינה ושמאלה, אתה רץ קדימה לחופה. נגמר את החופה, אתה בורח הביתה.
נשים לא באות לחתונה היום, הן באות לבר, לדיסקוטק, לבית זנות, לא מתלבשות ככה, השם ירחם. אני, אמרו לי היום, אין חתונה היום של אחד שמחבט את עצמו שאין שם סמים. אין חתונה שלא מחבט את עצמו שאין שם אלכוהול מפוזר. היום הקלה, הקלה בעצמה, אחרי שגם ככה סמלת קלה שלה לא צנועה. הולכת מחליפה סמלה לבגד ים, זה נורמלי? ואחר כך בוכים למה בא אסונות, למה באים מיטות, למה באים גזרות, למה באים כל אלה. אומר לך, בעבור סעודתו של אותו רשע, אדם שעושה אירוע מעורב, גדר שלו בתורה הוא רשע. נשמה טובה, לב טוב, זהב, מתוק מדבש, אני אחבק אותו, אני אוהב אותו, הכל. גדר שלו בתורה רשע. הוא נקרא סעודתו של רשע. שמחתיא עם ישראל לזנות. הראיה? אמר, סיפרתי את זה באשדוד. יש לי בחור ברמן 12 שנה היה. חודשיים חוזר בתשובה. בחור ראשון מראשון לציון. אומר לי, דע לך, הייתי שומע אותך סוגר את השיעורים שלך. אבל יש לי שיעור אחד שאני שומע שלך, שאני אומר, בזה הוא צודק. אמרתי לו, איזה? בעניין של האירועים המעורבים והמועדונים. אני ברמן, הוא אומר, נשים. אני ברמן לא בברברים. אני, התפקיד שלי זה ברמן. אני באירועים של אולמות של היי, היי. הוא אומר, אני עומד על הפס, נשים באות אליי נשואות, נשואות, נשואות. אומר, תשמע, אתה מתוק. נשואות, אומר, רבנו, הכל יחסה. בעלה הבאה, אומר לה, מה, תזמין, אומרת לך שולחן, אני אביא לך לשולחן. אומר לי, רבנו, שהיא אומרת לי, מה אתה חושב, שסתם שחררתי אותו? אני אביא לו את הכוס שלו, אבל הכוס שאני אשתה היא בשבילך. נשואה, אומר לי. אומר לי, אני בעיניים שלי, מה שראיתי, אני לא יודע אם בסרטים יש זנות כמו שאני ראיתי. בנות, בת עם בת, ילדות בת 18, 19, גבר נשוא, אישה נשואה. מה אתה מוצא באירועים כאלה? האדם שעושה אירוע מעורב, אתה יודע איזה אמנות מביא על הראש שלו? הוא גורם שנשואים ונשואות ירקדו אחד עם השני, יגעו אחד בשני, ישתו, יתמסתלו, יעשו, יחשבו, יערערו, ילכו, ייצאו, ינסו, יבלו, יתאמס, זה דברים, סמים על כל... אמר לי, יום אחד אומר, יש לי בן דוד חזר בתשובה מהשיעורים שלך. אמר לי, תקנה, שמע אותו, שמע אותו. לא הייתי, אבל את מה שאמרת, לא שקיבלתי, אבל ידעתי זה נכון. אמר לי, טוב, יום אחד נלך לאיזה אירוע, הלכתי לאירוע מופרד. הלכתי לאירוע מופרד, אומר הרב, אתה יודע מה? חשכו עיניי. לא האמנתי מה שראיתי. לא רואים בנות, לא רואים כלום, רק גברים רוקדים בשורות, רכבות. זה אמרתי, מה זה הדבר הזה? לא בשבילי. הוא אומר, אבל יצאתי משם עם ראש אחר, נקי, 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 ואני כבר חודשיים עכשיו חוזר בתשובה. עולם אחר, הוא אומר. הוא אומר, היום זה אנשים עושים אירוע, זה לא אירוע. זה בית בושת. זה מועדון, זה בר, דיסקוטק. מה עשה אחשוורוש? עשה סעודה, אמר לכולם לבוא. מיליונים, בואו, על המאות, על עשרות, על בואו. עשה להם, אמר להם, הכל בדץ. אבל גרם להם לזנות, לערער זנות. ועם ישראל שמערער זנות, מאבד את הישראל שלו. לכן הביא עליו חטא, את החטא הגדול של מה שעבר אדם הראשון. אז קודם כל לדעת, כל העניין שנגזרה כליה על ישראל, זה רק בגלל שהאירו את חטאו של אדם הראשון. כמו שהוא התפתה והלך לטום מעץ הדעת, פה ישראל הלכו והתפתו ללכת לסעודתו של אותו רשע. הלאה. נתקדם עוד טיפה קדימה לשאלה של הצדיק, ומזה אולי נבין כמה וכמה דברים. הרב הקדוש, רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, הוא כותב בספרו קדושת הלוי, איך יודעים מה ההשגה שהשגת בחג הפורים? הוא אומר, על ידי קריאת המגילה. איך שסיימת מגילה, אתה בתוך תורך תדע, זה ההשגה שהשגתי מהמגילה, זה ההשגה של כמה גבוה הגעתי. כך הוא כותב. הוא אומר, אם לאחר סיום קריאת המגילה, אומר, נכנס בו חשק רוחני להזדקך, לחזור בתשובה, להיות טהור וקדוש, להיות מישהו ענק בתורה, בא לו להיות עכשיו קודש קודשים, ידע, הוא אומר, שהוא תיקן את חטאו של אדם הראשון. כי כל קריאת המגילה זה תיקון לחטא אדם הראשון. לכן מי שטבל במקווה לפני התענית, עשה טבילה במקווה, תיאר את עצמו כיום שנולד, לאחר שתיאר את עצמו
התענה כל התענית, וזכה ללמוד ולהתכונן לקריאת המגילה. מיד במנחה השנה, 5:15 בערך מנחה של תענית אסתר, לאחר מכן מיד יש ערבית וקריאת מגילה, זה יוצא 6:15 לדעתי, כבר אתם בתוך המגילה. 6:15 אתה בתוך המגילה, אתה כבר באותו רגע, מאותו רגע של ערבית של קריאת המגילה, ערבית של אותו יום, ערבית של פורים, אתה מאותו רגע, אומר הרב פה, הארי הקדוש כותב, כל יהודי ויהודי בדרג, בדרגה, בגדר, אדם הראשון לפני החטא. אדם הראשון לפני החטא. למה? למה? תכף תראו בפנים. תראו. כותב. ומפה למד כל יהודי ויהודי. באשר חג הפורים, כי כל חג הפורים הוא דמיון ומציאות אחת על אחת על מה שעבר אדם הראשון. שבפורים חובה לאכול בשר, צריך לאכול בשר, ככה מביא השולחן ערוך, בתפרש צדיק וב, סימן זין, אומר עונן אסור בבשר, אך בפורים מתירים לו, כי יש מצווה לאכול בשר. גם שוט מרן הרב עובדיה בשוט יחווה דעת חלק וב סימן למד גימל מביא שם הרב שמי שאין לו כסף לאכול בשר, בשר יעני בשר ואוכל עוף, ודאי שבכלל בשר, ודאי שבכלל בשר, כי גם בשר עוף בכלל בשר. אומר כמו שאמרנו מקודם שגימטריה ברוך מרדכי שווה בשר, גימטריה ארור המן שווה בשר, שמפה למדים שכל העניין של פורים זה לתקן את חטא אדם הראשון. מה היה אוכל אדם הראשון רגע לפני החטא? מה היה אוכל? מה אומרת הגמרא? מלאכי השרת צולים לו בשר ומצננים לו, מוזגים לו יין. אומר לכן אדם שסיים את המגילה מתכונן לסעודה. בסעודה עצמה אוכל בשר ברוך מרדכי כנגד ארור המן, ובאותו רגע ברוך שלא יהיה ארור אוכל בשר. מי היה אוכל בשר? אדם הראשון לפני החטא. אומר לכן פורים אתה אדם הראשון לפני החטא, לכן מאותה סיבה גם יש להתלבש בבגדי שבת בפורים. אני שאני בפורים אצלי, מי שהיה אצלי יודע, אני מתלבש תמיד עם הקיטל הלבן הזה, כותונת כזאת, פסים לבנה, קיטל לבן. למה? היה קודש קודשים, הרב שמואל אבא, הוא היה תלמידו של רבי אלימלך מזנסק, אני לא אמר לי מלך, והוא היה אומר תמיד, תגיד לכל מי שבא לסעודה שלי להתלבש בבגדי שבת. היה אומר לו, למה? היה אומר לו, פורים זה כמעין עולם הבא. פורים זה יום טוב. פורים זה רגע, זה רגע של אותו האדם הראשון לפני החטא. איך הוא היה לבוש? בכותנות אור, אור עם הלב. אחרי שהוא חטא, הפך להיות עם כותנות אור בעין, עם בגדי עבודה. לפה לפורים לא להגיע אליי עם בגדי עבודה. להגיע אליי כאילו זה שבת. היה איזה אחד, ניסה ככה להגיד, מה זה בא, אז אמר לו, למה אתה לבוש ככה בגדי עבודה? הרב אמר לבוא בגדי שבת. אמר לו, פורים זה לא יום טוב, כמו ש... קדחת זה לא מחלה. אמר לו בסדר, איך שהוא אמר את זה, קיבל קדחת. יום, יומיים, שבוע, שבועיים, שלושה שבועות, ההוא חום גבוה, לא עובר לו הקדחת. ביקש שיבוא אליו אותו העוזר של הנועם אלימלך. אמר לו, אמר הרב, בדרכי לכאן להגיד לך, שלא יעבור לך עד הקדחת, עד שלא תקבל לעצמך שפורים זה יום טוב. אמר לו, מקבל על עצמי מהיום שפורים זה יום טוב וקדחת זה מחלה, בבוקר קם, הקדחת עברה לקדחי. למה? כי אומר, כי פורים זה חטאו של אדם הראשון רגע לפני חטאו. רגע לפני החטא שלו. שתדעו לכם, פורים, כל אחד פה זה יהודי טהור. על פורים אומר רשב"י, אומר הארי הקדוש, אומר בפורים על כל אחד פה נאמר צדיק גוזר, השם מקיים. גזור בפורים. גזור על הקדוש ברוך הוא, תכף ניכנס לזה. בקש מהקדוש, אני רוצה פורים הזה, אני רוצה שתזכה אותי לך, 1, 2, 3. למה? אני עשיתי כל מה שכתוב, אני עכשיו בגדר, אדם הראשון לפני החטא.
אני טבלתי במקווה. אני התעניתי, תענית אסתר. אני קראתי את המגילה הזאת, שזה סוד הסודות, אור האורות, זה, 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 זה הדבר הגדול ביותר שיש בתורה. כל המגילות כולם לא מתקרבות למגילת אסתר. מה זה מגילה? מה זה מגילה? מגילה זה מכתב. מה זה המכתב הזה? זה מכתב שהקדוש ברוך הוא השאיר לנו, שדרך המכתב הזה אפשר ליצור איתו קשר ישיר. לא צריך שום דבר. מה כתוב? מגילה נקראת. מה זה נקראת? מאליה. היא באה לבד. רק תקבל אותה. אתה יוצא מהמגילה בערב של יום שני הזה, לך תתחיל לבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות. אתה עכשיו אדם הראשון לפני החטא. מה האדם הראשון קיבל? מה חסר לך? תבקש. אפילו בבא סאלי אומר, נתתי לו תיות שלי מעולם היצירה. נתתי לו תאות שלך רבי יחיה מעולם היצירה. ועוצם אני עיניים וראיתי שאינו מסוגל, נגזרה לו גזרה משמיים, שיהיה עקר ולא אלוהי, חסוך בנים מיד יום מותו. אבל תגיד לו שמה שפורי מסוגל, גם אני לא מסוגל. פורי מעל הכל. למה? מה נאמר על פורים? ונהפוך? או, פורים אפשר להפוך את הכל. פורים אפשר להפוך את הכל. אחד מתלמידיו של הארי היה רבי חיים הכהן. הוא, יש לו ספר על ארבעת הטורים. יש לו טור ברקת. והוא מביא דבר גדול. בסימן תף רש צדיק וב הוא מביא. הוא מביא על המגילה ג' כמו שמעתי לכם מקודם, מה הוא אומר? הוא אומר, מבטלים תלמוד תורה בשביל קריאת מגילה. אז הוא אומר על המדרש רבה, מדרש בראשית רבה. הוא אומר, השם ראה את עם ישראל, שלא יכולים להשיג את התורה כולה, לא יכולים להבין את התורה כולה, נתן לנו נבלות, נתן לנו אחד חלקי שישים מן התורה, שתיים קורא את התורה, בראשית, השם את השמיים ואת הארץ, שאתה קורא את התורה, כן, אלו המשפט, כל מה שאתה קורא בתורה, זה אחד חלקי שישים ממה שהשם היה צריך להוריד בעולם. אומר אבל, כשהקדוש ברוך הוא הביא את המגילה, כל החוכמה, כל הסודות, הכל בתוך המגילה, כולה בפנים. אומר לכן מבטלים למענה, כי היא גבוהה מכל התורות שיש בעולם. אומר ולכן תראה מגילה בגימטריה כמה? מגילה גימטריה כמה? 88. איזה מספר הוא מעל הטבע? כמה פעמים קוראים את המגילה? מגילה 88. מגילה 88. למה? מעל הטבע ומעל הטבע. אומר למה? למה עד כדי כך? למה בפורים כן? אומר כי בפורים אתה האדם הראשון לפני החטא. מה מפריע לנו? הרי אם אדם הראשון לא היה חוטא בחטא האדם הראשון, היינו מקבלים את התורה כולה. אחרי שהוא חטא, נהיה לו דעת. מה הכי מסוכן בגבר ואישה? מה הכי מסוכן? שיש להם דעות שונות. היא דעתנית, איך בא לי מישהו אומר לי, היא דעתנית. דעתנית מה הכוונה? כל מה שהוא אומר, הוא אומר לו הפוך. הוא אומר לה ככה, אומר לו לא, אני חושבת אחרת. הוא אומר לה, אבל תקשיבי, אני אומר לך שזה לא, לי לא נראה ככה. דעתי מאוד שונה בעניין. סדר, נשמה, אני מסביר לך שלפי זה צריך לקחת את זה, אני לא אומרת שצריך לקחת. אבל תראי, חייבים לקחת, חייב לקחת, אני לא אומר, אני לא מסכימה איתך, טוב, לא לקחת, לא מסכימה. תבין, אם לא תקחי את זה, אז הוא ייקח, שלא מעניין אותי, שם ייקח אותך. מה אני אגיד לך כפר עלייך? את לא רוצה לקחת, את לא רוצה שיקחו, שיקחו אותך. מה? דעתנית, כל דבר שאתה מדבר איתה, יש לך דעות משלה. אתה יושב עם מי שאתה אומר, תשמעי, העצמה הנשית אמיתית זה שאת מעצימה את בעלך. לא כך לימדוני. אז מה לימדוח? עזר כנגדו. עזר כנגדו. אז היא אומרת, לא, לימדו אותי ש... ואני צריכה ש... ואני בגדר של, ואני שוויוניות. אז מה את רוצה? שאני גם ילד מחר בזאת השם, מה את רוצה? שיהיה לי בטן בהיריון וצירים? אם היה אפשר, הייתי מאוד שמחה שנתחלק בזה. שמע תאורה, לוואי מפגינים יעלו עלייך באמצע הפגנה באיזה כביש. מה אני אגיד לך כפרה עלייך? שתלכי כפרה עלייך, תעזבי אותי בשקט. מה קרה לאדם ראשון בזה שהוא תאמץ הדעת? השתבשה דעתו, הוא כבר לא באותו הדעת, הוא יצא מגן עדן. תראו תנא דבי אליהו, איך מתחיל?
בגירושים, איזה גירושים? שגירש אדם הראשון, שגירש הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון. למה? אתה כבר לא מאה איתי. אם אתה לא מאה איתי, אז אתה לא איתי. שמרתי את זה עכשיו בחידוש שבדיוק האורך שלנו עובד על זה, על הדקה של השורט הזה. תראו מה זה. רגע אחרי פסח אנחנו מתחילים, אה? ספירת העומר. למה סופרים את העומר? על מה? נכון, סופרים הקבלת התורה, נכון? אבל מה אנחנו בספירת העומר עושים? מתאבלים על מה? כמה, כמה? ככה כתוב, מספר 24 כתוב? מה כתוב? 12,000 זוגים. מחלוקת אם זה 12,000 או 24. אמת? פעם מישהו אמר לי 48. עכשיו אני שואל שאלה, מה אי אפשר לכתוב לנו בתורה? 24,000? חלס. למה 12,000 זוגים? ללמדך שהם היו זוגות שלא הסתדרו, ומי שלא מסתדר בתור זוג אז הוא פרד. מה זה שווה זוג אבל נפרד? לא המספר קובע, להגיד לך שהם היו זוג, אבל אם הם שותפים והם אויבים, למה שותפים? אם הם בעל ואישה והם עקרבים, עוקצים, אז למה הם בעל ואישה? אם הם אחים, אם הם ביחד והם לחוד, מי צריך את הביחד? לכן כל הגזרות שאתה רואה היום, איך מתים פה אנשים? אחים, זוגות, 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 זוגות. כי לא מכבדים פה אחד את השני. כי מוציאים פה לשון הרע אחד על השני. כי מכפישים פה אחד את השני. כי מוציאים לעג אחד על השני. כי ממציאים דברים שלא יובילו לבריאו אחד על השני. ואחרי זה הוא בא לך אחרי חודש, חודשיים, שלוש, תמחה לי, לא התכוונתי. אני לא יודע איך הגעתי לזה. איך האמנתי לטמטום הזה? נו, ועד שהאמנת, ועד שחזרת בך, ועד שחזרת אליי, כמה כבר גיל, כמה כבר יודעים, כמה כבר לכלכת? זהו, אז אני מצטער. מי יכול... אחד הדברים שהרמב״ם כותב, שלא חייב אדם למחול לבן אדם אחר, זה אם מוציא עליו לשון הרע. אתה לא חייב למחול. קשה למחול. קשה למחול, אבי. בן אדם מוציא לך שמועה ולשון הרע, לא היה ולא נברא. אתמול אמרתי את זה לילדים שלי בלילה, לפני שהלכנו לישון. מה זה, השעה 3:30 היום? מתי זה היה? 3:30. אמרתי לליאור, אמרתי לליעד. אמרתי לי, אני רוצה להגיד לך מה זה לשון, הכנתי שיעור על לשון הרע, אני מכין. אמרתי לו, בוא תשמע חיים של אבא, מה זה לשון הרע. אמר לי, תן לי דוגמה, אמרתי לו, תראה, יש לנו שכן פה, יוסי. חס ושלום, חס ושלום, יוסי יום אחד נכנס הביתה ויוסי כפר עליו שכן אהוב שלנו. נכנס הביתה, צועק, היו פה גנב, היה פה גנב, גנבו לי. יוצא החוצה, רואה את ליאת, סוגר מהר את הדלת. מסיק מסקנה שליד לקח לו את ה-200 שקל מהכיס. הולך, מפזר, הבן שלו, רב רונן, היה אצלי חס שלום, גנב לי 200 שקל. אמר לי, אבא, אמרתי לו, אני יודע שחיים, תקשיב. בא מישהו, אמר למישהו, מה קורה בכל הרחוב? מפחדים ממך, מה אתה מפחדים ממך? איך שלא יפגשו איתך, יחביאו את הכסף ממך, לא יכניסו אותך הביתה. תראה מה, זה הלשון הרע. עכשיו, מה קורה שאתה מתחיל עם לשון הרע? אתה מתחיל להגיד 200 שקל, יום אחד אומרים, לא על 200. נראה לך יוסי לדבר על 200? זה היה 20,000. הוא אומר לך, לא, הבנתי 200, הוא שרח להגיד את האלף, זה היה 200,000. מ-200 שלא גנבת, יהפכו אותך ל-200,000 שגנבת. עכשיו, יום אחד מגיע יוסי, ופתאום הוא מגלה שאת ה-200 שקל, מי שלקח לו זה אשתו ולא הודיע לו. והוא בא ואומר, רונן, תקשיב לשמה שלי, קרתה טעות, אני רוצה לבקש סליחה מהילד. הילד, מקום עבודה לא רוצים אותו למה הוא גנב. השכנים פה לא רוצים להגיד לו שלום למה הוא גנב. כולם מסתכלים עליו בתור גנב. הילד איפה שלא הולך, מתחבאים ממנו, לא מזמין כי הוא גנב. ועכשיו אתה בא אחרי שהבנת שטעית, אתה מבקש סליחה. אבל גמרת לילד את החיים. אז הוא הבין מה זה לשון הרע. ככה עברתי לו אתמול, מה זה לשון הרע. זה היה דוגמה של 100 שקל, אני חושב. אבל... מה זה, אתה רואה מה זה לשון הרע? לשון הרע אין איזה סוף. לכן רמב"ם אומר, לא חייב למחול לשון הרע. אתה מוציא אדם לשון הרע, גמרת אותו. גמרת אותו. אתה גומר בן אדם, והוא חי. לכן אומר חפץ חיים, עדיף להרוג את הבן אדם ולא לדבר אליו לשון הרע. למה? כי אם הרגת אותו, לפחות תהיה לו מנוחה.
לשון הרע, אתה משאיר אותו חי ואין לו מנוחה שנייה עד שהוא עומד. לכן יש לדעת, פורים הזה, יש לו עוצמות אדירות. אדירות, רבותיי, חולון, רגע לפני שנגיע לסוף השיעור. פורים הזה, יש לכם את הרגע שברגעים. יש לכם את היום הזה היחיד, 24 שעות. לבקש מהקדוש ברוך הוא להיות בגדר אדם הראשון לפני החטא. לבקש מהקדוש ברוך הוא להתחנן לקדוש ברוך הוא. תבינו, פורים, רק בפורים יכול לבוא משיח. למה? כי אדם, אותיות אדם, דוד, משיח. איזה משיח צריך להגיע? משיח בן דוד. מתי הוא יכול להגיע? שבאיזה יום אנחנו? טהור. טהור כמו שהיה אדם לפני החטא. מתי היום הזה? פורים. לכן פורים זה זמן הגאולה. זמן הגאולה. מפורים עד פסח, עם ישראל צריכים להגיע לחבדניקים. מפורים עד פסח מאמינים, צריך להגיע משיח. כל יהודי צריך להאמין בזה. למה? המסוגלות שיש בחג הזה, אין אותו בשום חג אחר. המגילה זה עוצמות שאי אפשר לדמיין אותם. אי אפשר לדמיין אותם. למה? המגילה מעל הטבע. מגילה מעל הטבע. האמרי נועם כותב, כמה תעניות יש בישראל? כמה תעניות? חמישה. לא, אנחנו לא יודעים על יום הכיפורים. יום הכיפורים זה יום בפני עצמו. תעניות, איזה תעניות? צום גדליה, עשירי בטבת, י"ז בתמוז, תשעה באב, ותענית אסתר. הוא אומר, כתוב שכל התעניות השם נתן כנגד שם השם, כנגד השם שלו. אז חסר עוד. כמה שם השם? י' קי, ו' קי. אז בואו תראו איך. צום גדליה נתן השם עליו כי י'. אחרי זה יש לנו את עשירי בטבת, נתן השם את הו'. אחרי זה את י' זין בתמוז נתן שוב את ה-A, לא. י' קי, ו' קי, ואז נתן בתשעה באב את ה-A. י' קי, ו' קי. הוא אומר, אז איפה תענית אסתר? הוא אומר, תענית אסתר זה הקוצו של היוד. זה הכתר. אדם מניח תפילין, כל הגוף שהוא מניח זה וב. שני ידיים, בכל יד יש A ו-A, חמש וחמש. והיוד, היוד זה שאדם מניח תפילין, הראש שלו עם הקובייה למעלה, זה היוד והכתר. שם השם נמצא באדם שמניח תפילין. יוד קי וו קי. הכתר, אני לא יודע אם אתם יודעים, יש סוד, סוד הסודות, אני לא יודע אם אתם יודעים, מה השעה הכי גבוהה בלימוד תורה, ביום. סליחה, איזה יום הכי גבוה בלימוד תורה בשבוע? לא, זה אתה, לא, לא, חיים שלי, זה אתה מדבר איתי על שכר. ראית פעם את הפלקט של השכר, כמה זה יום רגיל, כמה זה יום טוב, שתבח שם הולד. איזה יום מסוגל לתיקון הברית ולכל הישועות שעושה אדם לימוד באותו לילה? איזה ליל? ליל שישי. ליל שישי. ליל שישי, יש בתי כנסת, אני לא יודע אם פה, הרב עזרא, יש פה לימוד ליל שישי? אין פה. ליל שישי מסוגל לכל התיקונים שבעולם, לכל הישועות שבעולם. ליל שישי זה בין חמישי לשישי, לא לטעות. כמו שליל שבת זה ערב שבת. ליל שישי זה בין חמישי לשישי. בסדר? אחר כך שאתה מתחיל ללמוד מליל שישי, אתה מתחיל לעלות בעולמות גבוהים. מנחה של שישי, אתה כבר נכנס רגע לפני שבת, מתחיל לעלות למעלה בעולמות. ואז מגיע שיר השירים, לך דודי, אתה בעולמות הגבוהים. מתי אתה מגיע לנקודה הכי גבוהה בשבת? לכתר, זה נקרא בקבלה, כתר. לא, לא, מוסף. כתר, מה כתוב? כתר ייתנו לך. בכתר הזה אתה מגיע לנקודת שיא שהמלך מביא אותך לכתר הכתרים, שברגע הזה אתה כל מה שאתה רוצה ויכול לבקש בשעה הזאת, בשנייה הזאת, אתה נמצא עכשיו בעולמות של הכתר, לפי הקבלה. פורים, זה כל הפורים זה כתר.
אז אם באותו שבת יש דקה שהחזן מתמקד שם, או חמש דקות שהוא מחמיר ועושה קצת, קצת מנגן לנו ושר, אז יש לך את השניות האלה, הארוכות האלה, את הדקות האלה של הכתר, פורים, אתה בכתר כל הפורים. לכן יש לך את כל הפורים רק בקש מהשם. צא תתבודד, צא תדבר, צא תבקש, צא תעשה מצוות, צא תעשה חסדים. צא... רק תעשה. פורים גבוה. אף אחד לא מבין כמה. לכן יש לדעת שתענית אסתר זה קוצו של יוד. זה קוצו של יוד, זה הכתר, וזה הגבוה ביותר. דרך אגב, גם בהלכה, תענית אסתר יותר גבוה מכל התעניות. ומה הקדוש ברוך הוא רוצה להסתיר את זה עד כדי כך שבפורים יש את כל ההקלות. סדר, סנדק, מועל, אבי הבן. כל ה... כן, כל ההקלות שאפשר להקל, הרי ביום רגיל, בצום רגיל, אם לא דחוי, לא מקלים. אם דחוי, מקלים. פורים, בלי שיהיה דחוי, יש הקלות. למה? מרוב שהוא כל כך גבוה, הקדוש ברוך הוא מסתיר אותו. גבוה שבקרוי. קהל קדוש. יש ששאלו אותי, טוב, גם מה, למה מסוגל? להכל בשיעור האחרון באשדוד. מסוגל לעקר והכרה, מסוגל לכל פית, הכל. מה, מסוגל גם לפרנסה? יש לי שיעור שלם על פורים והפרנסה שבפורים, אבל אני אתן לכם קצת דוגמית קטנה, כי השנה הזאת אני לא אספיק לפני, זה שיעור אחרון שלי מצולם. אבל אני אתן לכם משהו ככה, השתבח שמו לעד יפה. רבי יצחק אייזיק מקומנה כותב בספרו נדבת פי. הוא כותב מאמר, במאמר מותר שקלים, מאמר תתוו. הוא מביא ככה. ותראו מה הוא כותב. אני אומר לכם פה סודות, קחו את זה לחיים. זה מה שאמרתי לכם בפתיח. קיבלתי, כך הוא כותב, מה זה קיבלתי מרבותיי? קיבלתי מרבותיי שבימי הפורים יוכל לעלות נשמה קטנה, אפילו אתה אדם קטן, אתה חוטא, מחטיא, אתה קטן שבקטנים, אתה נשמה. אבל אתה נשמה קטנה. יכול לעלות נשמה קטנה להיכל של צדיק מופלא. בפורים אתה יכול להגיע מדרגה של קטן ולא נחשב, לצדיק הצדיקים לא פחות מרבי נחמן. זה מביא רבי יצחק אייזיק מקומרנה. אומר ובלי שום עקב, אין מי שיעקב, לא יכול לעצור אותך. למה? אתה בגדר אדם הראשון לפני החטא. אתה בגדר צדיק גוזר, השם מקיים. מלאכים משרתים אותך. אומר, ומה יעשה? יגיד בחג הפורים, בכל החג, בכל שנייה ושנייה, בכל היום הזה, הרי אני מקשר רוחי נפשי ונשמתי לכל הצדיקים שבדורנו, צדיקים שוכני עפר, ובפרט, לאיזה צדיק שאתה מתחבר אליו? אתה מתחבר לרבי נחמן? ובפרט לרבנו הקדוש, רבי נחמן ברסלב, צדיק יסוד עולם. ואני רוצה להתקשר לצדיקים האלה שמהמקום, ולבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות. כל בקשה ובקשה, עד כדי כל בקשה. עכשיו אתה רוצה להשיג לך עבודה? אל תתבייש, תבקש עבודה. אל תתבייש, תבקש, אבא אני רוצה. אבא, אני מובטל, אני רוצה עבודה, אבא אני רוצה שיהיו לי ילדים ואין לי, אני רוצה ש... מה אתה רוצה? מה לא טוב לך? אבא אני רוצה שיהיה לי... מה שאתה רוצה תבקש בפורים. הוא אומר, עד כדי כך שידע שכל התכלית של חג הפורים זה נהפוך הוא. זה להיות בגדר קופה על המלך, מה לעשות? מאיפה לומדים? מהמגילה. זה רשמה אומרת לאמן. לך, לך תגיד לו, ככה וככה שיעשה. למי? לחשב ראש גם מלך. לך, לאמור, לאמור. תאמר לו. לא הבנתי, למלך אומרים או מבקשים? שאתה בא לאיזה מלך, אתה בא עכשיו לפוטין. אתה פוטין, אתה אומר לו, תעשה ככה, או שאתה אומר לו, אתה יכול לעשות למה אני בבקשה ככה? איך באים למלך? בבקשה או באמירה? אמרה לו זרש לאמן, תגיד לו, תאמר לו שיעשה. למה? כי ביום של פורים אפשר להגיד למלך, לא צריך בקש. למה? כי אתה אדם הראשון לפני החג. נכון. דרך אגב, כל הפושט, יש בזה סוד גדול. בסדר צדיק? כל הפושט ידו, מה הכוונה? מה פשט? אתה פשוט מכניס לי לדברים קצת לא קשורים לשיעור, אבל אני אתן לך תשובה על זה, למה שאמרת.
מה פשט ההלכה הזאת, מה פשט האמרה הזאת, כל הפושט ידו. הגמרא אומרת, מה זה כל הפושט? לא בודקים. אנחנו כל השנה בודקים. יש עניין, תראה קו הישר, תראה עוד כמה ספרים שמדברים על עניין צדקה, תראה נועם, תראה, יש הרבה הרבה ספרים מדברים על עניין של צדקה. ראוי, לא ראוי, תהיה. היינו בשיעור עכשיו ברחובות עם נדב ואייל, נתנו שיעור על נדיבות. הבאנו קובייה אחת יפה משאר אורחות צדיקים, שאר 17, נדיבות. אבל בקובייה אחרי זה הוא מביא גם למי לתת, כמה לתת. לבדוק אם ראוי מי שמקבל וכו'. יש עניין לבדוק אחר מי נתת לו. שמה לא נתת לאדם רשע. לא נתת לאדם שמרשה עם הכסף שלך. הבאת למי שומע, במה עשה סמים, הרקת אותו. אתה מבין? הבאת לאיזה, אני יודע, הבאת לקרן הקיימת, אני יודע, הקרן הזה, הבאת למאה שקל, במאה שקל יעשו עוד גוי, מיהודי גוי. אז מה עשית? חטאת את עם ישראל? לא. יש לבדוק. בפורים לא בודקים, נותנים פרוטה. כל הפושט ידו, נותנים לו. פורים יש מצווה לא לבדוק. אבל למה באמת, למה באמת עשות? הכנסת אותי למה שלא רוצה להיכנס אליו בשיעור הזה, אבל אני אכבד אותך. מה עשות בפורים כל הפושט? מה עשות? מה עשות? אמן קנה את החשברוש בסכום של כסף. כן? 10,000, לא משנה, עכשיו לא נכנס לזה. כל שנה, למה ישראל צריכים לעשות מחצת השקל? למה, אתה יודע? כנגד לחסות את הסכום של אמן שנתן לחשברוש. להוריד את הקליפה שלהם. כל ההצלחה שהגויים מצליחים בעולם, זה בגלל התרומות שהם עושים. כל ההצלחה שהגויים עושים בעולם, זה בגלל התרומות שהם עושים. איך? כביכול לישראל. איך הם פה הצליחו לשבש את המדינה? אתה יודע איך? הכניסו פה תרומות. הרבה תרומות לצהל. מלא תרומות בצהל מהם. ואז הם, בגלל שתורמים לצהל, מה הם עושים בכוח של התרומה? מכניסים שיעורים בצהל על משכבי זכור, על מיניות חד מינית, על נצרות. תראה, צהל מלא בדברים האלה. למה? הם תורמים בכוח של התרומה, הם משתמשים בזה להוציא את דתנו מעמנו. איך באים ישראל לבטל את הכוח שלהם? על ידי מצוות זכר למחצית השקל. שבמחצית השקל כל ישראל מתלבשים כאחד, ואז 60 ריבו, ואז הם באים כל ישראל, וכל אחד נותן סכום, שהסכום הזה עולה על הסכום שנתן אמן. ואז מבטלים את הקליפה של אמן, שלא תהיה להם לדורי דורות, כולל היום שהם מסוגלים עלינו. הבנת את זה? בסדר? לכן שאתה, למה כל אחד שבא נותן, תיתן, תיתן. כמה שיותר בפורים תחלק. יש חסיד אחד, היה כל פורים מאסף כסף, אוסף, אוסף, אוסף. למה? שבפורים הולך מחלק, מחלק, מחלק. למה? היה אומר שכל החלוקה של הכספים זה כנגד גזרתו של המן הרשע והחשברוש. וככה מורידים את הגזרות מישראל. בסדר? זה קצת ממה ש... לכן לדעת, סוד עצום הוא חג הפורים. שכל יהודי ויהודיה הם בגדר רגע לפני חטאו של אדם הראשון. ואפילו יהיה אדם ענב מאוד, מאוד ענב, הכי ענב שבעולם, לא ימנע עצמו מלברך בני אדם, וידע שראוי הוא לברכה, כי האדם הראשון הוא לפני החטא. וודאי שראוי הוא, שמי שלא חטא, ודאי שיברך את כולם. איך זה בשמרה לאמן? יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו. לך לך תגיד לו, תגיד לו, שעשה עץ? מאיזה עצים עשה אמן את העץ? מעצי הבית שלו. אמת, אמת. אבל לפי הסוד, אמן פירק את הבית שלו, והלך נתן למרדכי לעשות עץ, עליו תתלו את מרדכי היהודי. שתבין, בן אדם מוכן לפרק את הבית כדי לתלות מישהו אחר. יש אנשים כאלה. הוא מוכן לפרק את הבית שלו, רק שזה שממולו ייחשב. יש לי עכשיו סיפור, לא רוצה להכניס את זה לשיעור הזה. זוג בהרצליה שהתגרש, אייל, 8 ילדים, חילונים, לא תגיד דתיים, 8 ילדים, הם גידלו בבית 2 ילדים אחיינים שלו, אח, לא משנה, זה יותר מדי פרטים מי אנשים ידעו, אח שלו נהרג באיזה, לא, גם זה פרט שאני לא רוצה לדקדק בו, והוא ביקש ממנה לקחת את 2 הילדים לגדל אותם. חוץ משני הילדים, או סליחה, מתוך 8 זה 2 ילדים לא שלו, ועוד 6 שלו.
הם אחרי 29 שנה התגרשו, אנשים בגיל 61. תבינו, בגיל 61 הם היום. 30 שנה הם נשואים, הם 9 שנים, 8 שנים מנהלים מלחמות עולם בבית הדין. לא מזמן אחיין שלו היה בשיעור שלי בהרצליה, והייתי אצלם בבית כמה פעמים, זכיתי לפני 5 שנים, 4 שנים, אמר לי, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין הרב, לאיזה מצב היא הביאה אותו. אתה לא מאמין לאיזה מצב היא הביאה אותו. הלכה על בעלה למס הכנסה. והיא לא ידעה שהבית ועוד דברים רשומים על שמו. הכל היה רשום על שמו, כל מה שהיא רצתה ממנו, יותר מחצי חצי, לקחו לו המדינה. היא נשארה בלי כלום. זה אומר המדרש, שאמן בא לבקש מאחשוורוש את מרדכי, אמר לו בסדר, תביא את העצים. הלך, פירק את הבית שלו, הביא לו מהבית שלו את העצים, אמר לו תלה אותו. אדם מוכן לפרק את הבית. רק בשביל לתלות מישהו שהוא לא אוהב. מישהו לא השתחווה לו. לכן אומרת התורה, אומרת התורה, פורים זה ונהפוכו. פורים זה המן מבקש מהחשברוש. פורים זה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא. מה, רגע, לא הבנתי, איך אתה אומר את זה? איך אתה אומר את זה? מה הראיה? מה כתוב? המן ביקש ממי? מהמלך. לפי הסוד שכתוב מלך במגילה, מי זה המלך? אבא! שאפילו אתה המן אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא בפורים. לא, אני לא ראוי רבנו. אתה צודק. לא, אני קליפה. מה זה קליפה? קליפת השום אתה. לא, רבנו, אני, אתה לא יודע איזה חוטא אני, חוטא ומחטיא, אני... רבנו, אני לא ראוי. אתה צודק, אתה קליפה, אמך שמך. אבל פורים, אפילו אמן, אמן תבקש מהמלך. כי ביום הפורים אתה אומר להשם, אתה אומר לו, אתה לא מבקש, תעשה, יעשה. עד כדי כך? ברור, אמר לו, עד כדי כך. אייל, תקשיב, חיים שלי. היה שר, תקשיב, אבי. היה שר במשטרה במרוקו. השר במשטרה הזה עבר תקופה קשה בבית. הגיע לאיזה מגט עתידות. שם מהמוסלמים. אמר לו, תשתה מהקפה, תן כמה לגימות, תעשה מה שאני אומר לך ותחזיר לי את הכוס. כל ההולך למגט עתידות, מביא רעה לביתו, אפילו שם הנאמר עליו טובה, הופך עליו לרעה. אסור לראות עתידות. בשום פנים, לא רבנים, לא מה אתה רואה עליי, לא מה אתה מקשיב עליי, כל מה שיראה עלייך, גם אם לא צריך להתקיים, הרע יתקיים בך. ואם היה צריך לבוא עליך טוב, אמר לך, יבוא לך גבר, מה זה גבר, בלונדיני, עיניים כחולות, רוברט רדפורד, משהו קטלני, בחוץ מייבך, יבוא לך אחד כזה, בדיוק כמו שהוא אמר, רק ימרר לך את החיים. לא יצא לך טובה מהדבר הזה. רע תצא לך. גם אם אמר לך, נכנס לבגדת, הסתכלה, אמרה לו, יו, אמר למה, ככה וככה יקרה לך, הוא מסכן, נבעל. זה לא רק זה, גם יש פה עוד דבר, ככה וככה יקרה לך, יואו. הוא אומר לה, יואו, מה, אני אמות. הוא אומר, כן, זה גם זה יקרה לך, יואו. אבל אומר לה, דעת, גומרת אותי, זה אתה כבר גמור, יואו. טוב, את שלם לי. שילם, הלך, בכה, למי הלך? לבבא סאלי. איך שנכנס לבבא סאלי, בבבא סאלי, ככה מסתכל מרחוק, רואה אותו, עוצם ונו, אומר לו, יבוא עליה, יבוא עליה. יבוא עליה! אהו, השר במשטרה המוסלמי התחיל לבכות. בסדר, יבוא עליה, אבל היא גזרה עליי. היא אמרה לי שככה יקרה לי. אומר, אתה רוצה לבטל את זה? כן, לך לרבי מאיר. רבי מאיר, רבו חצר, לך אליו. זה, לך אליו. הלך אליו, איך שראה אותו רבי מאיר, ראה אותו, אמר לו, יבוא עליה, יבוא עליה, יבוא עליה. אומר לו, בסדר, יבוא עליה. אבל היא אמרה שיבוא עליי. אמר לו, צדיק, מה אתה רוצה? אמר לו, אבל איך היא ידעה? היא ידעה מה היה אתמול, מה היה של שום, מה היה לפני 20 שנה. היא ידעה, היא גם אמרה לי מה יהיה, היא ידעה. אמר לו, צודק, היא ידעה. אבל אני קובע. יש הבדל בין היא ידעה. היא ידעה, היא ידעה. היא יודעת, היא יודעת. אני קובע. למה נאמר צדיק גוזר? השם מקיים.
אומר רבי מאיר אבו חצר, אומר, אפילו נגזר עליך, ובידוע בשמיים, מלאכים מחכים לקטוף אותך. ואתה גוזר על עצמך, אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה להיות ככה, אני רוצה השם ככה, ואני רוצה ככה, צדיק גוזר, השם מקיים. למה? היה רב אחד בירושלים, הוא ואשתו בעלי חסד גדולים. תקשיבו, תקשיבו, תקשיב, תקשיב. תקשיב, חורי, אתה לא מאמין, תשמע עכשיו. חורי, תקשיב. היה ביניהם הבדל בין הרב לרבנית. הרבנית הייתה נותנת שקל 2, הרב היה נותן 30, 40. כל מי שהיה בא לבקש ממנו צדקה, היה מתפלל שמי יפתח את הדלת? הרב. יום אחד, ההוא, מה זה מסכן? אין לו פרנסה, דפק בדלת, מי פתח לה? מי פתח לו? הרבנית. איך שראה אותה נפלו פנם. אני זקוק, אני זקוק, שמע אותו, אני ממש זקוק, שמע אותו, אמר לו טוב, הוציא לו 2 שקל. הלך, כמה היה מתפלל תומר יצחק, יום אחד הוא בא, זבולון תקשיב, יום אחד הוא בא, מי פתח לו את הדלת? הרב. הרב, 9 ילדים. הרב, נכנס לחמלה, הוציא לו 50, נתן לו. אמר לו, הרב, אבל אתה לא יודע, חג הפורים מתקרב, אני בכלל. הוציא עוד 50, נתן לו. חבר שלו שליד אמר לו, שש, כל הכבוד, שמה? אתה גאון. מה? לא שיקרתי. נכון, הוא אומר לו, אבל דע לך, שמתי לב שהרב פותח לך. זה קורה פעם בין. אבל שהוא פותח, אתה מבקש ממנו עוד פעם. וזה סכום גדול. האיש נותן לך פעם, פעמיים, נותן לך סכום קטן, למה אתה לא מבקש עוד פעם? אני אגיד לך את האמת. אם אני אבקש ממנה, אחרי שנתנה לי שקל, היא תיתן לי עוד שקל. למה להתאמץ? פה 50, אתה מתאמן, היא עוד 50. אומר, אומר הרב, אומר הרב, אומר הרב, אומר הרב, אריה לוין אומר, ככה זה פורים. זה לא כמו כל יום רגיל. זה מה תבקש מפורים, תתאמץ, תבקש. פי 2 תקבל, ותקבל הרבה, כי בפורים זה 50, זה לא שקל 2. יש בפורים הכל. יש בפורים הכל. מגילה. מה זה מגילה בפורים? קריאת המגילה. מה זה אותיות מגילה בפורים? לגימה. מה זה לגימה? משתה וסעודה. מה זה עוד בפורים מגילה אותיות? גלימה. מה זה גלימה? תחפושות. מה זה עוד מגילה בפורים אותיות? גמילה, גמילות חסדים. כל הפורים זה סודות גדולים. מתנות לאביונים, אותיות מגילה, מלגה. כל הפורים זה סוד אחד גדול. לכן אומר הרב, לך תבקש מהקדוש ברוך הוא. כי בפורים כל אחד ואחד צדיק גוזר, השם מקיים. משתבח שמו לעד. אז יום שני, יום שני כולנו... תתכוננו, הולך להיות אור האורות. ויעש המלך כדבר ממוכן. תבוא מוכן ליום הזה. יום ראשון בלילה, אתה כבר תכין את עצמך לתבילה טובה. אחרי התבילה הטובה, מי שיכול לעשות קצת הארי הקדוש, קצת זה, זה מחר. קצת תבילה, קצת מי שיש לו בית. אני ליד הבית שלי יש מקווה, אז השתבח שמו לעד הסתדרתי. אתה תובל, השתבח שמו לעד, נכנס לתענית. מתענה, קצת עובר על המגילה, לומד אותה, מתכונן אליה. מגיע מגילת אסתר, אתה מגיע לרחוב יוסף קארו באור יהודה, משכן שמיה. מי שרוצה לבוא לקרוא את המגילה מוזמן. 6:15 בערך מתחילה המגילה. אתה במגילה, צריך להתקרקס במגילה עם כוונות, עם כוונות, עם כוונות. עם כוונות, ישתבח שמו לעד. אם אתם יודעים שיש לכם בן בעייתי, ילד בעייתי, ילדה שעושה רעש, יש מצווה להביא את הילדים, יש מצווה לחנך אותם לשמוע את המגילה אצלי הילדים, מגיל קטנות באים, אבל אם הילד הזה יכול להפריע, אוי ואבוי, אתה יכול להזיק ליהודים שזקוקים לפורים יותר מלכל יום אחר בשנה. אז להביא אותם בתנאי שהם לא יפריעו. קהל קדוש, רגע לפני שניצא, לאלה ששאלו אותי באשדוד, מה באמת, פרנסה, כמו פרנסה, אז רבותיי, לדעת שמקרא מגילה
יש בו סודות להיות עשיר גדול, ולזכות לפרנסה מאוד גדולה. מקרא מגילה זה גימטריה, אותה גימטריה של שתי שמות, שני שמות קודש, לא להגיד את זה בפה, אסור, אבל יש שני שמות קדושים, שמהם יורדת כל הפרנסה, יש עוד כמו ד', י', ק', ר', ו', נ', ס', א', כן, לא להגיד את זה בפה, אבל יש שני שמות קודש שהם שמות שפותחים צינורות של צינורות צינורות, והם לפי הקבלה פי א' י', בסדר? פי א' י', גימטריה כמה זה? 91. אמת. וחט תף חף סופית. חט תף חף סופית בגימטריה, יודעים כמה זה? 428. חט תף חף. כמה זה? אמא, אמא... לא, החט תף חף, כמה זה? 428. יפה, אבל אם הפה א' י' 81. לא, 91. 519, גימטריה מקרא מגילה. מי שעובר על המגילה בכוונה, בתאור, נקי, אחרי מקווה, ואחרי שהוא, ברוך השם, שמר את התענית, פי א' י' וחף, תף, חף, חת, חף, תף, חף סופית, גימטריה, מקרא מגילה. לכן יכול להוריד המשכה של כל הפרנסות, כל המזלות. האי בן עזרא כותב, אני קורא לכם את זה מבפנים, ככה שלכם עוד טיפה, האי בן עזרא כותב, על פי שהמזל שנגזר על האדם להיות עני מרוד כל ימי חייו, יכול בקריאת המגילה על ידי הכוונות לצאת עשיר גדול. זמן ביאתו של משיח זה זמן הפורים. למה? משיח, מתי צריך לבוא לעולם? לתיקון העולם, שיהיה טהור. מתי עם ישראל בשיא התארה שלו? חג הפורים. לכן, כמו שאמרתי, הלכה בסימן קוף פי זין. אדם ששכח לומר על הניסים לא חוזר. אבל ברחמן... יגיד הרחמן יעשה לנו ניסים כמו שעשה לאבותינו, ויתחיל להגיד על הניסים, לבקש על הניסים. אבל אסור, נכון אסור. גמרא בתענית כ"ד אומרת הגמרא, רבא התפלל שירד גשם בקיץ. מכירים את הגמרא הזאת? מכירים? בא לו אבא שלו בחלום בלילה ומה אמר לו? תחליף מיטה מהר. מהר תעבור מיטה. למה? אתה ביקשת ניסים. ומי שמבקש ניסים, ירד לו מסך הזכויות שלו. אל תבקש ניסים. מתי מותר לבקש ניסים? על הניסים בפורים. קהל קדוש, שבעזרת השם יתברך, בפורים הזה, הקדוש ברוך הוא ישמע את בקשתנו. ויגזור את גזרותינו לטובה. יגזור מאיתנו את כל הגזרות הרעות והקשות. שבעזרת השם יתברך, נזכה לעשות ולהצליח. שתדעו לכם, הרב מנחם מנדל מרימינו, כולם מכירים את השם הזה. איך הוא התפרסם? איך הוא התפרסם? איך? יש אומרים שהוא היה בפורים, מתארח את איזה צדיק אחד. אומרים שבת, אומרים פורים. אומרים שהוא התארח שם אצל הצדיק הזה, מרוב השמחה שהייתה בפורים, אייל, אז הוא עלה לקרקרה בצאת פורים. דרך אגב, עושים הבדלה בצאת פורים? לא עושים הבדלה בצאת פורים? למה לא עושים? כי הקדוש ברוך הוא לא מתיר לישראל להוציא את אור הפורים, שזה האור הגבוה ביותר בעולם. אפילו שבת מוציאים, פורים לא מוציאים.
אין הבדלה בפורים. האור הזה שתמשיך אותו כל החיים. אומר הרב מרימינוב, אומר מסיים, השמה שלו אומר סיים, יצא כבר לקרקרה. בא אבא, אומר לרב, אומר לו רבנו, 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 אומר לו מה? אומר לו שכחתי. אומר לו מה קרה? אני לא יודע אם שמת לב, אבל בסעודה שסעדנו, תמיד היו אנשים שהכניסו אוכל לבת שלי לחדר. אומר לו, לא שמתי לב. אומר, תעשה לי טובה הרב, הרב, הרב יברך אותה. הרב יברך אותה. אמר לו, תקראו לה לבוא לפה, אני אברך אותה. אבל הרב היא משותקת. באו לחדר, אמרו לה, הרב ביקש תבואי. היא כבר הייתה על הרגליים. כך הוא התפרסם. הרב מנחם מנדל מרימינוב התפרסם מהסיפור הזה. הוא אמר, תקראו לה שתבוא. מה הוא אמר? שתבוא. זאת אומרת, היא יכולה לבוא. כמה והלכה. זה כוח של פורים. מה היה לו שעוב שלה? נכון, זה יוצא השנה, להדיק לא נר, אמת. בסעודה הזאת זה יום השנה. שתבינו, מוצאי חג הסוכות עושים הבדלה? מוצאי חג הסוכות עושים הבדלה? סוכות. עושים הבדלה. ובפורים לא. פורים גבוה מכל החגים. למה? בחג הזה אפשר להפוך את הפור. ונהפוך הוא. הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים לכל עם ישראל. ובפרט לכל אחד ואחד שיקח את השיעור הזה לחיים. ויקח אותו עומק עומקים. ובעזרת השם מהשיעור הזה יצא לנו מתוק, יצא לנו ססון ושמחה, ויהיה לנו בעזרת השם בשורות טובות, ישועות ונחמות. השם יביא שלום עלינו ובינינו. ובזכות השיעור הזה שרבי יגאל פה הצדיק, ככה הכין אותו, שהרב הקדוש, הרב עזרא, שרב בית הכנסת פה, אז זכינו לשמוע אותו לפני, וזכינו שכל השיעור ישמע גם אותנו, איזה כבוד גדול. קטנים כאלה מול גדולים כאלה, זכינו לדרוש במקום הזה, שגדולי עולם דרכו פה, מכל הגדולים שמעתם בעולם הזה, היו בבית כנסת הזה סודה, השתבח שם הולד. אני רוצה להודות לכם על השיעור הזה, להגיד לכם מהלב שלי, בפורים הזה, בבקשה ממכם, מתחנן אליכם, תבקשו מהקדוש ברוך הוא גאולה. תבקשו מהקדוש ברוך הוא אבא, שלח את המשיח במהרה בימינו. אי אפשר ככה יותר. אנחנו מיום היום, מיום היום, לא, אנחנו לא נופלים פה מיום ליום, לא מדרדרים מיום ליום. אנחנו מתרסקים פה מיום ליום. אין מבחינה רוחנית, אין מבחינה גשמית, אין מבחינה, מכל הבחינות לצערי, נפשית, זה לא ירידת הדורות. זה נחיתת אונס. לכו תבקשו משיח. אתה נוסע במיאמי, בפלורידה, בכבישים, בדרך למיאמי ביץ', אתה רואה שלט בגדול של הרבי, We want משיח now. אתה בא לשדה התעופה, לא יהודיה, לא יהודיה, יושבת לך עם סיכה של חב"ד. אז הבן של ליאור אומר לה, מה? אבל את לא אומרת, לא, we want משיח now. גויים אומרים לך, אנחנו רוצים את המחלס, כבר לא יכולים יותר. לא יכולים. לכן מי שמרבה בצדקה, וכל הפושט יד נותן, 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 מקרב את המשיח. כי משיח מלשון מושך. תן, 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 כמה שיותר. חולון, צאו לחג הזה בכל הכוח, עם כל ההכנות של השיעור הזה. ותבקשו גם על עצמכם, אבל לפני עצמכם, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו מהגועל נפש אליו הגענו. קהל קדוש חולון, ברוכים תהיו. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, יש לנו עד פסח שני תאריכים אחרונים. שני תאריכים אחרונים, וגם בשעה מסוימת. מי שרוצה עד פסח להזמין שיעור תורה, כהכנה או ככל נושא שתבקשו אתם, שנעשה, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר במספר שניתן, 052-977-1033, להזמין שיעורי תורה בשני תאריכים האחרונים שיש לנו לקראת פסח. מי שרוצה להזמין בכלל שיעורים, גם המספר הזה, לבית כנסת, לבית, לכל מקום, בכל נושא שהוא יבקש, או שאני אחליט בעזרת השם. דבר שני, יש לנו שיעורים בעזרת השם מחר ברמלה, ואחרי זה אנחנו עושים לשלושה ימים של חופשה. אחרי זה רביעי חוזרים וחמישי חוזרים, שכונת התקווה, יום חמישי שכונת התקווה שיעור.
יום רביעי גם אנחנו, אם אני לא טועה, משהו, מי שרוצה להיות מעודכן, מתי יש שיעורים, איפה יש שיעורים, במספר להצטרפות 050-90-80-9-8-9, אפשר לבקש, צרפו אותי, יצרפו אתכם. חולון, לכו בכל הכוח לחג הזה, תבקשו על הגאולה הפרטית והכללית של עם ישראל, והשם יגאל אותנו מהרה בימינו, ונראה במהרה בימינו משיח צדקנו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בהם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.